תודה לכם על הזמן שאתם מקדישים לנו, על החיבוק שאתם שולחים אלינו מכל קצוות תבל. ביחד, בעזרתכם, תמיכתכם, בזכות האחדות שלנו, אנחנו נהיה חזקים ונעמוד בפני אויבינו. Our people, our families were slaughtered and killed. And what we are doing now, as Keren Kayemet Israel, we are the first to come and help them. We do whatever we can to help to evacuate hundreds, thousands of families. We are giving an immediate assistance to the mayors of those communities. We are in a constant war starting October 7th, that Saturday that we'll speak about, in which we are trying to get over 220 Israelis that are being kept hostages, including children, adults, elderly, all in Gaza. Over 120,000 Israelis that have been evacuated from their homes, over 1,400 casualties. שבת בבוקר, שש בבוקר, בעצם מתחילות האזעקות, מתחיל מתח קסאמי מאוד מאוד חזק. ואנחנו שומעים באמת פיצוצים ויריעות ובומים לא הגיוניים, אבל אנחנו בתוך הממד, כשאנחנו סגורים, אנחנו בטוחים שהם אצלנו בבית, אנחנו שומעים צעדים על התקרה. אנחנו שומעים את החלום של המקלחת נפרץ, ומבינים שהם בתוך הבית, ואחרי דקה שומעים ילד בן 17, את השכן שלנו, תומר אליעז הרבה, זיכרונו לברכה, שנרצח. בזמן הזה הוא בעצם היה בן ערובה שעבר בין הבתים בקיבוץ, כדי לבקש שיפתחו לו את הדלת. לא חשבנו יותר מדי, כי זה ילד שעומד שם, ואני לא רוצה לחשוב אם אחת מהילדות שלי הייתה נלקחת. פתחנו את הדלת, וחמישה טרוריסטים מחבלים לוקחים אותנו ומובילים אותנו למטבח של הבית. והשעות עוברות, ואני מזכירה שאנחנו מ-6 ורבע בממד, משהו כזה. הבת הגדולה שלי נכנסת לטיקטוק ומתנתקת מהעולם, כי אחרי התקף חרדה מאוד מאוד חמור. הבן האמצעי שלי, בן ה-17, מתחיל לנווט את הכוחות, והבן הצעיר פשוט מסתכל וכל הזמן מבקש להחזיק את הסכין מתוך מחשבה שזה יכול להגן עליו. אנחנו יושבים שם על הרצפה ומצלמים אותנו בלייב, ואז הם מבקשים מעומרי ומצחי לקום. אני בזמן הזה אומרת לעומרי, בן לבן בשקט, שאני אוהבת אותו, אני אוהבת אותך. אני שומרת על הבנות שלנו. אנחנו מחכות לך, ואל תהיה גיבור. הילדה שלי בת השנתיים, כשראתה את אבא שלה יוצא, בעצם, מה זאת אומרת, אבא הולך, התחילה לצרוח שהיא רוצה לאבא שלה. אבא שלי, אבא שלי, אני רוצה לאבא שלי. ומסביב הכל נשרף. וגלי ואני מתפללות שמישהו יבוא להציל אותנו, לפני שהכל עולה באש, לפני שאנחנו עולות באש. באזור השעה 10:30 בלילה, אנחנו כבר 16 שעות לתוך האירוע, נכנסים, דופקים לנו בדלת ואנחנו לא עונים, ועד שהשכן לא צועק, אלינור, לצביקה, שאני מזהה את הכל, לא פתחנו לו את הדלת, והם אומרים לנו, יש לכם 7 דקות לארגן את הדברים, אנחנו איתכם. כשהראיתי לאמא שלי את המסע שלנו ברגל, החוטה מהקיבוץ, בחושך, בין יריות ומחבלים, חיים ומתים, כל מה שהיא אמרה לי זה אותו דבר. הקולות רקע של הסרטון זה הקולות רקע של הילדות שלה, זה שואה. ועכשיו אנחנו כל לילה יוצאות החוצה, ולפני שאנחנו אומרות לילה טוב לעולם, רוני רוצה להגיד לילה טוב לאבא. זה ממש כאילו בשביעי לאוקטובר נכנסנו לממד, ויקח לנו כל כך הרבה שנים לצאת ממנו, מכל התחושות האלה ומכל ההתמודדות הזאת. הם צריכים לחזור הביתה. הילדים והנשים והזקנים והגברים והחיילים. ובכל פעם שתפגשו מישהו ששרד את הטבח שואה הזאת, תזכרו שהוא נס. It's a challenging time in Israel. And we need your help.
and I'm sure we can count on you. Am Israel Chai, and we'll be strong together.